של היום הולדת ביום שישי. קיבית נרות יפה. עד כדי כך מה אני כבר גוששת. כבר 20 שנה שאסתר אלימלך מתגוררת לבדה בדירה הזאת ברחוב לוינסקי בתל אביב. כל החיים היא חייתה כך, ועד לפני חצי שנה היא הייתה עצמאית לגמרי. זה לפני שנפלתי, לפני שנה, עשיתי התמונה הזאת. היה חושך, ואני נפלתי על הרצפה וישנתי על הרצפה. נשבר לי בעצמות בגב. אחרי השהייה בבית החולים, אסתר רק חיכתה לחזור הביתה, אבל למדינה היו תוכניות אחרות בעבורה. אני לא רוצה לשמוע את המילה הזאת. בטבות אני לא חשבתי עליו אף פעם. טוב לי בבית שלי, שקט שלי. אני רוצה לעשות מה שאני רוצה. אף אחד לא חשב לשאול את אסתר מה היא רוצה. המדינה מממנת לקשישים כמו אסתר הרים ומעוטי יכולת שהות בבית אבות, אבל טיפול סיעודי בבית לא בא בחשבון. אין כל היגיון שהמדינה תממן 15,000 שקלים עבור קשישים, זקנים שרוצים לשהות בבית אבות, ולא תממן סכומים פחותים מכך לאנשים שרוצים לשהות בבית, ומעדיפים לסיים את חייהם במקום שבו הם רגילים לחיות ושטוב להם עם הסביבה המוכרת שלהם. אסתר איננה היחידה. במשך שנים היו נשלחים קשישים בניגוד לרצונם לבתי אבות. בעזרת הסיוע המשפטי במשרד המשפטים נמצא פתרון לזמן מוגבל בעבור אסתר, אבל כשיוזל הכסף מהביטוח, היא עלולה למצוא את עצמה שוב בסכנה של העברה מביתה. המדינה כרוטינה הולכת עם איזושהי מטרה שבה בעצם אנשים יהיו בבית אבות, מתוך איזושהי תפיסה מיושנת, ולא בודקת מה רצונו של האדם, ולא בוחנת האם ניתן למצוא חלופות אחרות שבעצם גם יותר זולות וגם משקפות את הרצון האמיתי של האדם. ממשרד הרווחה נמסר כי המשרד מקדם תוכניות להזדקנות בקהילה. עם זאת, יש צורך בסידור מוסדי לקשישים עריריים או כאלה שאינם מסוגלים לדאוג לעצמם. אני יודעת לקבל ברוך השם את ההחלטות שלי. וכל הזמן הייתי לבד ולא היה אכפת לי שום דבר.